חכמינו אמרו, חייב איניש לבסומי בפוריה, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. יש הרבה פירושים. אחד הפירושים הנחמדים, שיש בו הרבה עומק, זה שהגימטריה של ארור המן וברוך מרדכי היא אותו דבר. ומה המשמעות זה? זה משחק מילים? ממש לא. אספר לכם איזשהו סיפור ששמעתי מאבא שלי. הוא נשמע פשוט, אבל הוא פשוט גאוני. כולנו מכירים את הסיפור שאמן נכנס לביתו אחרי המסע ברחובות העיר, ככה יעשה לאיש, אבל וחפוי ראש. הוא לא משנה, אבל מה? הפשט, אבל על הביזיון שהיה לו. החכמנו אמרו, היה שם איזה מאורע מאוד משמעותי. מה המאורע? כשאמן הולך עם מרדכי אל הסוס ברחוב העיר, הוא עובר ליד הבית שלו, כשהיה ברחוב העיר. ונהיה רעש, בגד מלכות, סוס מלכות. הוא עובר ליד הבית, הבת שלו מסתכלת מלמעלה, יודעת שאבא שלה מאוד מכובד בעיני המלך, והיא רואה שמישהו מוביל אותו, היא חושבת שמי שמוביל זה מרדכי, ומי שיושב על הסוס זה אמן. שופכת על אבא שלה קיטון של ביוב, של שופכים. אבא שלה מסתכל למעלה, מי שפך עליו מהבית שלו, ואז מסתבר לה שאבא שלה בביזיון, והיא ביזתה אותו כפל ביזיון, מרוב צער התאבדה, קפצה, ולכן אבל. עד כאן הסיפור, כולכם מכירים. עכשיו תחשיבו למשהו גאוני. היא שומעת מישהו קורא, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. זה לא הכל של מרדכי, זה הכל של אבא שלה. היא אמורה לזהות אותו. אמורה לזהות אותו לפי ההליכה שלו, לפי הגובה שלו, לפי מבנה הגוף שלו. נכון? זה אבא שלה. אמורה לזהות, זה לא כזה מרחק גדול. אומר הרב אליהו על אבא שלום, מכאן תלמד שהקול של מרדכי והמן היה אותו דבר. במבנה הגוף אותו דבר, וההליכה אותו דבר. מה יש פה? זה לא רק הגימטריה, ארור המן וברוך מרדכי. יש פה משהו יותר, יותר מזה. מספר הפעמים שכתוב מרדכי במגילה, זה בדיוק אותו פעמים שכתוב המן וזרש במגילה, 58. והרבה דברים יש. העץ הגבוה 50 אמה היה מיועד למרדכי, הגיע לאמן. משנה למלך היה אמן, נהיה מרדכי. הבית של אמן, מרדכי. הטבעת שאמן קיבל, מרדכי קיבל. אני ספרתי פעם, יש 10 דברים שזה בדיוק. שניהם אותו דבר. מה הרעיון? יש עוד הרבה דברים במגילה שהם בדיוק אותו דבר. כן? אבל הרעיון הוא שאם, מה באים לומר לנו? אתה מרדכי לא פחות מאמן בכלום. הוא יכול למלוך על העולם? גם אתה יכול. יהודי בדרך כלל חושב שהוא לא יכול. אני אנהל את העולם? מי אני שנהל את העולם? ענווה. המעט מכל העמים, מקטינים את עצמכם לפניי, אבל כל המגילה הבאה לומר לאסתר, את חושבת שאת פחות? את לא פחות מבשתי. ותמלוך תחת ושתי. תחת ושתי. אתה מרדכי לא פחות מכל אחד אחר. אתה יכול לנהל את העולם. הלוואי שיהודים יבינו את זה. הלוואי שיהודים, תראו כמה עמים. ארדואן חושב שהוא יכול לנהל את העולם. כל אחד מבין כמה שהוא נלעג, נכון? האייטולות באיראן רוצים לנהל את העולם. אתה אומר, מה, אתם משוגע? הם ככה חושבים, הם פועלים. פוטין חושב שצריך לנהל את העולם. היטלר חשב שצריך לנהל את העולם. סטלין חשב לנהל את העולם. היו אנשים קלים. הגמרא מספרת, אלכסנדר מוקדון כבש את כל העולם. הבריטים כבשו את העולם. אלה מפרק כמעט כל העולם. אבל למשל מה? כל אלה ניצלו. ניצלו את העולם. כל המגילה הבאה לומר לך, אתה לא פחות מאמן. וכך אומר את זה בלעם, וירום מאגג מלכו. אתה מלך המשיח יותר מאגג, יותר מהכוח שלהם. אותו כוח, אתם דומים. הוא לרע, אתה באותו כוח בדיוק לטוב. זהו. אנחנו צריכים לדעת שיש לנו את העוצמות שיכולים איתם לנהל את העולם. כשעם ישראל מנהל את העולם, במקום ועיר שושן אבוך, ועיר שושן צהלה ושמחה. תשתה, תשמח, תבין את העוצמות האמיתיות של עם ישראל, בני מלכים הם, אז
מיצית את השמחה של פורים. בהצלחה, שנזכה. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.